הקהל של חדרה הביאו הרבה קהל, כל הכבוד על זה, סימן טוב, הם תומכים בקבוצה ומוטטים לקבוצה הזאת, אנחנו כאן איתכם על מנת שתעשו את העבודה לעלות ליגה. והם רוצים להיות בליגה צהר עם הקבוצה שלהם בעונה הבאה, אני מקווה שגם לחדרה יהיה אצטדיון קטן, קומפקטי, כמו באפוליה, קצת יותר גדול והכל יהיה בסדר, הקבוצה הזו באמת תוכל להיות העונה בעונה הבאה בליגת העל, ואולי גם לתבוע ולקבוע שם יתד. היא כבשה עונה ב-25 משחקים, לא פלא שיש לה 46 שערי זכות. הפועל תל אביב, ניסיון ראשון, להכניס שם את הכדור למולי, תנאי אוסטין אג'ידה, לא מתרגש מהלך הזה שחר הירש, ומעלה כדור גבוה, פיירסמן במהל להגנה. אליאס? דרך אגב, הפועל תל אביב משלבת כאן שחקני נוער, גם אליאס וגם מלכה בהרכב של הקבוצה, יש להם את מלאס ואת יונתן לוי בספסל. יפה מאוד מבחינת הפועל תל אביב, חשיבה נכונה לגבי העתיד. זו ההזדמנות שלהם לתת לשחקנים הצעירים לחוץ קצת את הקבוצה הבוגרת, לראות איך זה עובד. כמובן עם השחקנים הצעירים האלה מוכשרים ויש להם מקום בקבוצה הבוגרת. עדיין עולה אוסטין אג'ידה, לקח שם סיכון בפעם השנייה, הוא לא מפחד לשחק עם הרגל. כן, כן, משחק עם ביטחון. הייתה שם עבירה של לקס, והכדור הזה נשלח קדימה לניסיון ראשון של הפועל חדרה, לשלוח את גיא כהן למשימה הזו. זה בודד ב-13 המחזורים האחרונים, זה היה במחזור ה-26 בבית, בני לוד 1-0. הקבוצה הזו אמנם סיימה בתיקו עם ביתר תל אביב רמלה במחזור האחרון, אבל לפני כן 4 ניצחונות רצופים. משחק מסודר של הפועל חדרה, אבל איבוד כדור של גיא כהן. פיירסמן משאיר את זה לאגייף, שמוסר לו טוב, והכדור הזה יוצא בחוץ. אנחנו בתחילת המשחק, נכון, של 2 דקות, אבל אנחנו רואים את חדרה לא מתבטלת בפני הפועל תל אביב, לא נסוגה לאחור, משחקת לחץ גבוה, לא מאפשרת לשחקנים במרכז המגרש של הפועל תל אביב להניע את הכדור בצורה חופשית, כמו בדרך כלל שהקבוצות שמשחקות מול הפועל תל אביב נסוגות לאחור ונותנת להפועל תל אביב לעשות את העבודה בצורה טובה. כאן חדרה מוטטת, אנחנו רוצים ללחוץ, רוצים לשחק גבוה, וזה טוב. גם אתה רואה את הנחישות של שחקני הפועל חדרה, לחצים, אגרסיבי מאוד. הנה דיאלה בבידי, אגייב לוקח לו, מוליץ' בשבוע שעבר מולך ינצרת, היינו של מוליץ' גם יש דריבל לא רע, הוא יודע להניע כדור. נכון, הם עשו את זה יפה, הוא ואגייב בדאבל פס מצוין והרוחב של מוליץ' להירש ו-1-0, אבל כנראה שניסו אביטן עשה עבודה, עשה שיעורים לקראת המשחק הזה, והם עושים לחץ על מובילי הכדור של הפועל תל אביב ולא מאפשרים להם לעשות את הדברים הרגילים שהם בדרך כלל עושים. כן, ניסו אביטן, אחרונו של שלום אביטן, שיחק בהפועל באר שבע, שיחק בהפועל תל אביב. שיחק אצלי, שאני הייתי בהפועל תל אביב. הנה זה עולה, נגיחה ראשונה של גיא כהן, הכדור לא מתנבש על הראש. ניסו אביטן וסגי מיליאו, אם אתה זוכר, הם סיפרו שני חלוצים. דיסטל אחרי שהעונה יצא לדרך. נורחות של פיירסמן. נורחות של ביירק טרביץ'. הבבה. ג'ידי. הירש לוחץ. זה כדור העומק. נבדל ישר. אני לא בטוח. הוא בא מהקו האחורי לפני הקו ההגנה של הפולטים. נראה את זה עוד פעם. אפשר לזהות כבר שהלחץ של שחקני הפועל חדרה די מוציא את העוקץ במשחק ההתקפה של הפועל תל אביב שמתקשה להניע כדור, ובינתיים מנסה להכניס כדורים ארוכים לעומק. כן, כי הפועל תל אביב גם יוצאת ללחץ גבוה, ואם אתה שולח כדורים ארוכים בצורה נכונה אז יש סיכוי טוב שאתה יכול למצוא את עצמך במצב טוב להפקעת שער, אבל אני אוהב את הסגנון משחק של חדרה. שתי הקבוצות לא הכניעו אחת את השנייה בעונה הזו, שני מפגשים, שניהם הסתיימו ללא שערים. מחזור השמיני, תיקו 2 באפולה, הליכתי בביירק טרביץ', חדרה, הירש וגנדה, כבשו להפועל תל אביב, במחזור 23 כאן במושבה, 0-0. הירש לוקח את הכדור הזה, גייב. Thank you.
מה שחדרה עושה ועושה את זה טוב מבחינת הלחץ על הפועל תל אביב, אין איזה שמירות אישיות, יש שמירת לחץ בשטח מסוים, וכל פעם ששחקן עובר, דוגמה עכשיו אגב עבר לרצועה הפנימית, תמיד קיבל אותו שחקן במרכז המגרש, וזה טוב, הם מחלקים את זה טוב, ואם אתה רואה את הדברים האלה, זה עבודה של מאמן, איך עושים את הלחץ הזה בצורה נכונה בחלקים מסוימים של המגרש, ועד עכשיו חדרה עושה את זה טוב. לחוץ מהראש של גוטליב, גומה כבר נותן את זה, תטיב, ושכבש את שער השוויון מול ביתר תל אביב, עמלה בשער יפהפה לפני שבוע, ספג שם בומבה ברגל, והוא על קר הדשא, יגאל פריד עוצר את המשחק לאפשר טיפול בו. להתחלף אני רואה. זה רגע מאוד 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 בעייתי, הפגיעה שם בברך, ואלי חטיב מבקש להתחלף, יש כאן פגיעה שם בברך. הוא קיבל בברך, כן, בברך, בברך כנראה קיבל, אתה יודע, בפיקה, וזה כואב מאוד, ואם הוא סימן כבר עכשיו לצאת, אתה יודע מה, אם הוא היה מסובב את הברך בצורה עצמומית, הייתי אומר חכו, אולי באמת זו פציעה, אבל יכול להיות שכאן הכאבים באמת מפריעים לו, ובוא נראה. מקווה שאלי חטיב לא יצא מהמשחק, שחקן מאוד משמעותי להפועל חדרה, ואתם מוזמנים, כדוסי כבר עולה להתחמם, אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין בפעם הראשונה הערב, סבסו את המילה, שחקן את קרבכם, פסימו. עכשיו, 50 שקלים הנחה, בהזמנה ביותר מ-150 שקלים של ירקות ופירות, ב-Yellow.co.il. המרכז לצמיחה פיננסית, המציע מגוון הדרכות שיעזרו לכם לקבל החלטות פיננסיות טובות יותר. קנו בטוח יותר בכל העולם ובישראל, עם פייפל. תתחדשו. אני לא חושב צריך למהר עם החילוף הזה, אפשר להוציא אותו למספר דקות מעבר לקו, ואז לראות באמת את התחושה שלו, אבל לפי מה שנראה ואיכשהו מדדי החוצה, ערן לא נראה לי שהוא יוכל להמשיך, גם הוא סימן שיחליפו אותו, וזה מכה מבחינת חדרה. כן, אלי חטיב. בעיה מאוד משמעותית לניסו אביטן. שישה שערים שלו העונה. יגאל, מה שלומו? כן, אז כמו שדיווחתם קודם כן, הוא מקבל מכה בברך. ניסו אביטן שואל אותו, אתה יכול להמשיך? אומר, אני יכול לנסות. כמובן שקיבל את הספרי המסורתי, מנסים לעכב את זה בכל זאת, כפי שציינתם, שחקן מאוד חשוב למערך. אוהד קדוסי עולה בינתיים להתחמם. זכור את השם, יגאל, אטילן כלורין זה הספרי. ואל תשתה את זה בבית. עד היום אני לא יודע מה זה עושה, תאמין לי. בקרה. אני שמו לי כמה פעמים לא קירר אותי אפילו. אבל קמתי. כן, לא, בעניין הזה אתה שים קרח ותלחץ כל הלילה. זה עוזר הרבה יותר. גוטליב. הנה, הוא חוזר. כן. הוא ידדר, ואני, יש לי תקווה שמצבו יהיה טוב יותר בהמשך. נראה בסדר, בסדר. יחידי מקבל כדור נוסף. בענייני הגנה עונה, מול חדרה ספגה 37 שערים, ההגנה החלשה ביותר בין שבע הראשונות בטבלה, אבל זה אומר שהקבוצה של ניסו אביטן משחקת חופשי ומשוחרר. עם 3 שערים הופקעו במשחקי העונה של הפועל חדרה, רק במשחקים של מכבי הרצליה עם 86 והפועל כפר סבא 84 הפקיעו יותר שערים. אבל איפה כפר סבא, איפה הרצליה, ואיפה חדרה? כן, רן, אם אנחנו נתרכז כאן לראות מבדל, אם אנחנו נתרכז כאן במשחק, אנחנו דיברנו על זה כל זה קודם בדקות הראשונות שחדרה משחקת טוב ובלחץ, הפועל תל אביב מנסה לשלוח שחקנים קדימה, גם את פרסמן וגם את כהן קדימה, שני מגינים, אבל זה לא מונע בחדרה לעשות הלחץ גבוה ולא לתת להם לשלוח את הכדור דרך הנעת כדור או דרך כדורים ארוכים. די כהן, עוד כדור מדויק לחטיב, הפועל חדרה לא מדויקת, אנחנו סוגרים 10 דקות, הפועל חדרה עדיין לא הגיע למצב, גם לא הפועל תל אביב.
אבל יש קצב במשחק. יש קצב, בעיקרון המשחק במרכז המגרש, מ-16 ל-16, אבל אנחנו לא רואים איזה פעולות חכמות מטבע הדברים של שתי הקבוצות. דרך אגב, קבוצות לוחצות טוב, משחקות לחץ נכון, באיזשהו שלב זה ישתחרר, זה לא יכול להימשך ככה לאורך כל המשחק. לקס, הולך על כדור קצר עם אוראל גני. נשאיר אותו לא טוב, ג'ידה. דגל בנגדל של הפועל חדרה פעם שלישית. רכש טוב של חדרה לגבי השער, אג'ידה, הוא עושה עבודה טובה, אבל דרך אגב יש להם גם שוער מחליף טוב מאוד, עומרי אלון, שבשעת הצורך אם יצטרכו אותו בשער, הוא שוער שמנוסה, דרך אגב יש לו שגם עולה איתם ליגה. כן, מכיר את הליגה הזאת טוב. כמו שעבר, הפועל חדרה, אם כבר הזכרנו את אג'ידה, ספגה בדקה 40 מיוג'ין אנסה מביתר תל אביב רמלה. זה היה שער שהיא סובקת לאחר 410 דקות. ועכשיו מוליץ', זאת תהיה קרן להפועל תל אביב. כלומר שבמשחקים האחרונים, דבר משמעותי אצל הפועל חדרה, זאת ההגנה שהלכה והתייצבה. ובספסל של הפועל תל אביב מרבים לחייך. הכדור הזה יעלה בתוך הרחבה, יש שם חמישה לבנים של הפועל תל אביב, שישה בתוך הרחבה, ניר לקס משקיף מבחוץ, ממש על סף הרחבה, שימו לב למוליץ', 2.3 מטרים, אבל לא מספיק טובה. אבל מעניין בשמירה, במצב נייח, בקרן של הפועל תל אביב, כולם שמרו אזורית ורק את מוליץ' שמרו אישית. גובה שלו צריך לקבל התייחסות מיוחדת, שיעורים פרטיים. אני חושב צריך דאבל אפ, עליו שני שחקנים, זה לא מספיק שחקן אחד, כן? הליכתי. כמו שעבר שדאמרנו את משחק הניצחון הלך עם נצרת של הפועל תל אביב, זה גם היה הניצחון החמישי ברציפות של הקבוצה. באותו ערב קובי רפואה הגיע ליציע עיתונות, התייחס משה לכך שעומר דמרי. בעונה הבאה בישראל זה רק בהפועל תל אביב. כן, זה מה שהוא רוצה, אבל אתה יודע, נראה לי החוזה שלו וכל מה שכרוך סביב זה קצת יהווה בעיה, אלא אם כן, אתה יודע, מאוד, מאוד, נראה לי שלהפועל תל אביב לא יהיה את היכולת להשקיע כל כך הרבה כסף על שחקן אחד, ואם הוא יבוא להפועל תל אביב אחרי תקופה ארוכה שהוא לא שיחק, בדרך כלל גם הייתה לו עונה מצוינת בהפועל תל אביב, יכול להיות שיהיה לו, אתה יודע, את האתגר הזה לבוא לעזור לקבוצה, אבל אמר בהקשר הזה, יצחק ניסנוב בשיחה איתנו בשבוע שעבר, שמבחינתו הוא לא מחפש אנשים שיצטרפו אליו כשותפים בהפועל תל אביב. אז אני מניח שהם לא שותפים קטנים. לא, הם יעבדו בגדר התקציב שלהם כדי להחזיק, נגיד, בסגל, שחקן כמו עומר דמרי, אתה צריך באמת תקציב נקבע. תשמע, דמרי, אם אני לא טועה, מרוויח שם כמעט $1 מיליון. זה לא סכום מבוטל, והפועל תל אביב, אתה יודע, אני לא נכנס לכיס שלהם, אבל נראה לי שיהיה להם קשה מאוד לעמוד בסכומים האלה, ובטח ובטח על שחקן אחד. הם ישימו 200, יאנקל ישים 800 ותחסוך 200. סגרת את זה. סגרת את זה בשנייה. זו ויטן, החליף אחרי תחילת העונה את מומו ניסטל, שהחליט לעזוב מסיבותיו הוא. עונה לקראת המחזור השלישי. מומו ניסטל עזב את הקבוצה אחרי שני משחקים, והיה זה שהוביל אותה גם מליגה א' לליגת העל הלאומית. הפועל תל אביב עושה את הניסיונות להוציא שחקנים ממרכז המגרש, גיא, מלכה, אבל נציין את זה, זה עד עתה, השחקנים של חדרה התכוננו טוב למשחק ולא מתפתים לשחרר ולצאת מהעמדות. מוליץ', והם מקשים להפועל תל אביב בחלק ההתקפי בכל אופן. גיא כהן, הליך הדין, שימו לב לגומה שהולך למרכז.
הכדור הזה אליו, קומה לא מצליח להשתלט, וזאת תהיה קרן לזכות הפועל חדרה הראשונה שלה. אבל מהלך טוב של, של חדרה, עם כניסה טובה של קומה, מסירה של חטיב, אמרת קרן ראשונה. מתחילים לזוז פה בעניינים, הפועל תל אביב קודם הגיע לאיזה חצי מצב. אנחנו, כמו שאמרת לך קודם, אנחנו נראה, ככל שהמשחק מתקדם, אנחנו נראה קצת יותר מצבים, משחק יותר פתוח. חטיב יגביע את כדור הקרן של הפועל חדרה. רבע שעה של כדורגל, תהיה קרן קצרה, וזאת תהיה קרן שנייה. התרגיל לא צלח. זמיר ביירק טרביץ' בעונה מצוינת. אחת ההפתעות הנעימות בלאומית. שבעה שערים, הקפטן של הפועל חדרה. הנה הגבעה למרכז, היציאה הזו של ינקו. עוד הגבעה אחת, אף אחד לא יכול להגיע לכדור כל כך חזק, כל כך לא מגיע. תות מרמלה, שם ביתר תל אביב רמלה מארחת את הפועל קטמון, האצטדיון הקטן והמטופח שבו משחקת ביתר תל אביב רמלה, שיוצאת להתקפה הזו ומנסה עכשיו לעשות משהו. בדש! דקה 13, ביתר תל אביב רמלה 1, הפועל קטמון 0. מי שעזב את הפועל תל אביב בחלון העברות ועבר לביתר תל אביב רמלה כובש ועוזר כרגע ליריבה של הפועל תל אביב, הפועל חדרה. תשמע, גם הפועל חדרה ינצחו את המשחק פה, יש 8 נקודות בין קטמון לחדרה, זה משמעותי מאוד. אגב, אם הזכרנו את קטמון, יושבת ראש חדשה למועדון, יושבת ראש הוועד המנהל, בעמותה, דפנה גולדשמיד כהן. עוד אישה, תפקיד בכיר בכדורגל הישראלי, ואנחנו מחכים שהפועל קטמון תהפוך לקבוצה בכירה, ואז תהיה לנו עוד אישה בכירה בתפקיד בכיר במועדון בכיר. כמה שנשים יותר טוב. תאמין, זה ינוהל הרבה יותר טוב. פחות אגו, אני גם אגיד לך, פחות אגו, הרבה יותר נעים, יותר נחמד, יותר אי, נכון, אבל מה דעתך על זה שגם בנות שיש להם את היכולות יצטרפו לשחק עם גברים? שיש להם יכולת, מקצועית, כן. לא, לא. תשמע, ברוב ענפי הספורט באמת... לא, אבל אני אומר, סתם, תחשוב על דבר כזה שיש איזה שחקנית ברמה גבוהה מאוד. למה לא לשחק עם גברים? מה פוסל את זה? לא, מה פוסל? אני רוצה להבין. לא פוסל, אתה יודע, אני אומר מראש, אני לא פוסל. יש כדורגל נשים, יש כדורגל גברים. אני אסלח לי על זה שאני מיושן, ככה אני חושב. לא, אני סתם שואל, אני יודע, עלה לי כזה, זה רעיון, אמרתי, אם וכאשר תהיה איזה שחקנית. אני לא בעד. כדורגל נשים הוא יפה, כדורגל גברים הוא יפה, ישחקו אלה ואלה. עכשיו, תודה שסיפחתי אותך עם אנשים. לא, ממש לא. והנה שחר עיר שמתחיל עכשיו את התנועה, יכול לעשות את הראשון! מול השער, שחר עיר שהיה קרוב. שער מספר 10 העונה. הליגה כמובן. תראה איזה פעולה. לא, זה לא איבוד כדור, זה לחץ טוב של לקס. הוא גלש על הכדור ושלח את הכדור לעיר, שעיר שהתנהל עם הכדור 10-15 מטר בבעת, אבל כמובן לא בעת מספיק טוב ומספיק מדויק לשער, אבל זה שעושים לחץ ועושים לחץ נכון, זה גם מניב תוצאות. זו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של הפועל תל אביב הערב, אנחנו מתקרבים לדקה ה-20. זה גם היה המצב המסוכן ביותר במשחק. כך נראית טבלת הצמרת כרגע בלאומית. פער נכון לעכשיו, אני לא ראיתי שם נבדל של אלי חטיב. אני לא ראיתי נבדל של אלי חטיב, משה. בוא נראה. מאוד מוזר. אגב, הוא כבש בצורה מדהימה. כן. בוא נראה את זה שוב. הנה, אלי חטיב בנבדל. נבדל ברור. כן, אלי חטיב בנבדל ברור. אבל שער יפה. כן, האמת שכן. יש לו בעיטה מדהימה לאלי חטיב. רוטליב נותן את זה בחזרה לשוערו. אלי
בינקו, לקס, גני, ובשם מבקש מ-AGD. אני חושב ששווה צהוב. אוגל פריד שולף את הכרטיס הצהוב הראשון במשחק הזה. מה שזלקה חטף. מלכה על העבירה הזו. עכשיו הראשון. כנראה את זה פעם שנייה לא היה... לא היה משהו חמור. ההתפוססות של זלקה. כן, עשתה את ההצגה, כנראה גם שהכוון עוטט לו. אבל מלכה הוא שחקן מוכשר שמשחק בנוער של הפועל תהיה, מקבל הזדמנות להוכיח את היכולת שלו בזמן טוב, שהקבוצה עלתה ליגה ויש את הביטחון. חיסול שום מלכה. כן, ואני חושב שהתפקיד שלו המקורי זה מתחת החלוץ, אבל הוא צריך לדעת שגם משחקים בצדדים וצריך לעשות עבודה, וזה מצוין. פרסמן. כשהגיע מרווין פרסמן, רמתי גבה ואמרתי לי, מה הפועל תל אביב צריכה מגן שמאלי בלגי? כן, יש לה את שלה. והאמת שהוא הופך להיות אחת ההפתעות הבאמת נעימות בעונה הזו, נותן שקט בעמדה הזו, יודע לעלות להתקפה, הוא לא שחקן מושלם, אולי בכל האיכויות שלו, אבל יש לו מה לשפר עדיין, מגן שמאלי טוב, ויש עבירה על מוליץ', יהיה כאן כרטיס צהוב ראשון. במקרה הזה אני מסכים איתך בהחלט, אני חושב שגם אני קצת הרמתי גבה לגבי זה שהוא בא להפועל תל אביב, אבל ככל שמתקדמים וכל שרואים אותו הוא מגן לגיטימי טוב, שיודע גם לעשות עבודה התקפית וגם עבודה הגנתית, הוא תוקף בצורה מצוינת, ויכול להיות שהפועל תל אביב מצא מגן שמאלי מצוין. אתה יודע מה זה אומר לגבינו? אין לנו סבלנות. אתה יודע מה, אני לא אומר שאנחנו סבלנו, אתה יודע מה התפקיד שלנו, התפקיד שלנו זה לראות, להביע את הדעה שלנו, אנחנו לא יכולים לחכות, להגיד, תשמע, הוא יהיה טוב בעוד חודשיים, שלושה, זה לא התפקיד שלנו, התפקיד של המאמנים לראות את העניין הזה ולדעת מה נכון עבורה. נכון, אנחנו צריכים, אנחנו רואים, אנחנו משדרים את מה שאנחנו רואים, וככה זה צריך להיות. כמו זה מיועד לקומה. הגומה אבל עושה עבודה, נכון שהוא לא מגיע למצבים כי הקבוצה מבחינה של ענת כדור היא לא מקבלת את ההזדמנויות לעשות מצבים ולהגיע, הפועל תל אביב, ואנחנו אמרנו קודם, הקבוצה היא מאוד אגרסיבית, מאוד קשה, אבל גומה הוא שחקן, אני אוהב את סוג השחקנים האלה שעושים לחץ על הבלמים ולא מאפשרים להם לצאת חופשי, תראה כאן הוא עושה לחץ ולא מאפשר ללקס למסור את הכדור בצורה קלה, וזה עבודה של חלק מהשחקנים, לא הולך בחלק הקדמי, תעשה עבודה הגנתית. פרסמן. יגאל פריד הענק שם יתרון, אבל קובע שהייתה עבירה על מרווין פרסמן, ולכן הכדור הזה יהיה כדור של הפועל תל אביב. היה צריך לשרוק 3-4 שניות מוקדם יותר. משה תאומים כאן, ביציע. משה תאומים, היה תקופה מסוימת לבעלים של הפועל תל אביב, אוהד ידוע של המועדון. יש עכשיו שני כדורים במגרש, פרסמן דואג שישאר כדור אחד. ודרך אגב, הוא היה באחד הבעלים שהיה שותף לשנים הטובות של הפועל, ואחרי זה קצת התדרדר שם. עשה בגביר וויפה. כן, אבל אתה יודע מה, אני קצת, אתה יודע, לא היה לי נוח לראות את הקבוצה אחרי 3 שנים של מקצוענות מצליחה, פתאום מתדרדרת, משחררת הרבה שחקנים, וחבל שזה קרה להם. אני חושב, דרך אגב, שסמי סגול זה היה אחד הבעלים האולטימטיביים של הפועל תל אביב בכל פרמטר, גם תרבותי, גם מקצועי, תומך ועושה, והקבוצה הזאת באמת נראיתה בתקופת... רק שמאס במקומו בגלל האוהדים. אתה יודע למה, הם הגיעו אליו הביתה, כללו, אשתו יצאה החוצה, רן, אתה יודע מה אמרה להם? חבר'ה, אתם לא תקללו עוד פעם, הוא לא יהיה פה. זה עלה לו 100 מיליון שקל. איך מתוותר? כן. מה, אני גם תורא וגם תקלל בו? כן. יש אנשים שלא משלמים וחושבים שזה שייך להם. אליאס, יש שם עבירה, ויש ריקה, עבירה של אילון ירושלמי, הגיע בהשאלה קבי נתניה, יחד עם לני אהרון, אחד משני הבלמים הערב, של הפועל חדרה.
צהוב. שמע, זה אלי חטיב שקופץ לו הפיוז ומבצע עבירות שטותיות. אני לא מבין את העבירה הזו, לא מבין אותה. מה זה? שמע, זה חלק מהעניין שכמו שאתה אומר, זה פוגע בו בהתקדמות שלו. נכון שהוא מאושר והוא טוב והוא עוזר לחדרה, אתה יודע מה, גם יותר, מה שיותר מפליא אותי, עשית עבירה כזאת, מגיע לך צהוב, מה אתה בא בטענות לשופט, ומרים את העניין, אתה רק מחמם אותו לעבירה הבאה שלך שאתה תקבל אדום. עכשיו הוא, עד הדקות האלה הוא שיחק בצד ימין, עכשיו הוא נכנס פימה יחד עם בומה, הם עוברים להיות כמו שני חלוצים. לא יכולה להיות הזדמנות מעניינת שאליאס משאיר את פרסמן לבד, הכדור למרכז וזה מעל השאר. גייב. עוד הזדמנות של אמיר הגייב הפעם, עוד הזדמנות של הפועל תל אביב. אחת לשחר הירש, אחת הגייב. עדיין 0-0. אבל זה שמגיעים מהצד והשחקנים עושים תנועה לחלק הפנימי, הגייב נכנס, עזב את האגף, נכנס פנימה, פרסמן עשה, כמו שאמרת קודם, מגן שמאלי שלגיטימי מאוד בהפועל תל אביב, ומגיע מהצד, הכנסת כדור טובה. עכשיו קצת גם חדרה שינו קצת את המערך שלהם, כמו שאמרנו, חטיב הלך קרוב לגומה, וכהן עבר לאגף הימני. בואו נראה איך זה יבוא לידי ביטוי מבחינת חדרה. קובי רפואה מאז שהוא הצטרף, החל את דרכו במחזור העשירי בניצחון החוץ 1-0 על הפועל כפר סבא. הקבוצה עם 16 ניצחונות, 3 תוצאות תיקו ו3 הפסדים. עבר בדרך תקופת משבר, אחרי שפתחה עם 4 ניצחונות רצופים את עידן קובי רפואה. הפסדים להפועל פתח תקווה והפועל ראשון, כאן בבית ובהמשך להפועל עפולה. יני אהרון לגומה. גומה כדור טוב לחטיב שנמצא בנבדה של 1.5 מטר. תזמון, תזמון המסירה, תזמון הכניסה, אלה דברים שאתה יודע, צריך לראות, להסתכל, לראות איפה הקו ההגנה ואז לעשות את התנועה, תמיד אפשר לעמוד איזה, אתה יודע, חצי מטר לאחור אתה מקבל את הכדור בתזמון נכון, אתה מוצא, כי הפועל תל אביב, אני לא יודע אם מתרגלים את זה, הם יוצאים הרבה קדימה, ואז אם שחקן מגיע מהקו אחורי עם מסירה נכונה, הוא מוצא את עצמו. שים לב גם לעבירה הזאת, משה, כי חטיב כבר נושא כרטיס צהוב אחד. בסדר, אולי הוא מעוטט לו שהוא רוצה לקבל את הכרטיס האדום. אני אומר לך, זה קודם כל אדום, אני מסכים איתך, זה בטח צהוב שני. אז זה אדום. ואם מפריד, היה צריך לשלוף כאן את הכרטיס הצהוב השני. אבל אתה יודע מה אני מצפה עכשיו מאביטן? לקרוא אליו מהר מאוד את הליכתי ולהגיד לו, בחורצ'יק, תיזהר, יש לך צהוב, אתה גם עושה עבירות שקשה מאוד להתעלם מהם, כאן פריד יתעלם ממנו. יתעלם? בגלל שיש לו צהוב? נכון, אם לא, אני נותן לו את הצהוב. אז אתה יודע, להשאיר את חדרה עם 10 שחקנים במצב כזה, שגם קטמון בפיגור, וגם הקבוצה שלך נמצאת במצב, במומנטו טוב, זה חוסר אחריות של שחקן מוביל בחדרה. עכשיו אין נבדל, כשאסי גומה שם, עלו טוב. יש נפילה בתוך הרחבה. תשמע, זה נראה מפה, נראה מפה פנדל. זה נראה, אבל נראה ככה. פריד היה שני מטרים משם, וראה את זלקה לדעתי מתעופף. נראה פנדל, נראה פנדל. בוא נראה את זה. קודם כל, זאת העבירה השנייה. זה אדום. זו העבירה הקודמת של חטיב, צהוב שני בטוח. ועכשיו בתוך הרחבה, אתה אומר רע? אני אומר, זלקה פה הלך לכיוון של חוג... רגע. זלקה הלך לתוך הרגל. צודק. אתה צודק ב-100%. הוא הלך לכיוון השחקן. לא ידעתי שזלקה חזק בזה. הצגות? כן. אולי היה בחוג דרמה שהיה צעיר. לא היה פנדל, כל הכבוד. וכל הכבוד למלובני. לא, הכבוד של פריד, אבל פריד היה צריך... לא, אבל בסדר... עשה כאן פדיחה, היה צריך לשלוף כאן כרטיס צהוב שני. הפדיחה העיקרית שלו, אני מסכים איתך בקטע של חטיב. ורק מבט אחד. שמירה על ריות השחקנים. התחשבות לשמירה, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל לא צריך לעשות את זה, צריך לתת את מה שהוא צריך לעשות. מוליץ' משאיר את הכדור הזה להגייב. מי יגיע אליו? הגיע הראשון, הבבה. הנה הגייב, ניסה לסדר לעצמו מצב לביתה לשער, אליאס, כדור חלש לידיים של אג'ידה. עבירה מנסה כדורים ארוכים, הייתה שם עבירה של גומה, אין שריקה.
חדרה משחקת קשוח, הייתה עבירה של גומה. צהוב אחד יש לדיאלה בבידי, צהוב אחד יש לאלי חטי בהפועל חדרה, בצד השני צהוב לעמית מלכה בהפועל תל אביב. ניסו אביטן עדיין לא מרוצה מאיכות המשחק של השחקנים שלו. אגייב. גם הפועל תל אביב לא מרשימה. הסיגומה. אתה יודע מה רן, אני מקבל עדכונים לגבי האווירה, זה לא היה חתים, אומרים זה ירושלמי. או, זה מתחמם. והדחיפה הזו של אלי גוטליב, תחושה שלי שעומד להיות כאן כרטיס אדום, אדי גוטליב פשוט זורק ללא כדור, ובוא נראה מה פוסק יגאל פריד. הוא שם את היד בכיס. קורא לאדי גוטליב אליו. ויש פה מאומה למגרש, גם אוסטין אג'ידה מגיע להגיע את החברים שלו. כל הכבוד לו, כל הכבוד לו, מה להגיע זה בסדר גמור. אוסטין אג'ידה, יש לו חביב בפני גוף של שומר ברי. הוא ירגיע את כולם על המגרש. אבל בואו נראה מה פוסק יגאל פריד. זה עומד להיות לדעתי כרטיס אדום לאדי גוטליב. נראה, כך זה צריך להיות. זו הייתה דחיפה ללא כדור. אנחנו צריכים לראות את זה בהילוך חוזר. יגאל פריד בא חלבי למשחק היום, לא מסורי. או פרווה. הוא הולך להוציא אדום. אדי גוטליב מסיים את המשחק הזה בדקה 32, הוא חיכה עם שליפת האדום. גם הוא חיכה וגם גוטליב לא מתווכח. גוטליב ידע שזה אדום מיד. נכון. גוטליב מיד ידע שזה כרטיס אדום, והאדום הזה מוצדק, לא מתאים לאדי גוטליב, ואני מבין, אני גם יכול להניח שאדי גוטליב מודע לטעות שהוא עשה כאן דקה קודם לשליפת הכרטיס האדום. ויש גם כרטיס צהוב לאסי גומה. בואו נראה את זה שוב, הנה המאבק בין השניים. גומה היה צריך לקבל שריקה לעבירה, הוא פוגע שם בניר לקס, אני לא בטוח שזה היה מכוון. ושים לב למה שעושה אדי גוטליב, נגיחה, והסיפור הזה מסתיים באדום. חוסר אחריות מוחלט, חוסר אחריות מוחלט, הוא לא היה צריך לעשות את זה כבר, הוא ויתר לו. כאן אנחנו רואים את המאבק שלו עם גומה, בסדר, זה מאבק לגיטימי. ללקס זה לא היה בכוונה, רן. וכאן הוא אומר לו צהוב, ואז הוא מתעצבן ומגיע, אתה יודע, השחקן צריך לשלוט על העצבים שלו, אין מה לעשות, יש שופט, השופט קרוב אליך, אסור לך לעשות את הדברים האלה, משאיר את הפועל בעשרה שחקנים, חוסר אחריות של גוטליב. קפץ לו הטיוס. זה חוסר אחריות, אין מילה אחרת. שחקני הפועל חדרה מטריפים את שחקני הפועל תל אביב. מהלחץ שהם עושים, הם לא מוותרים להם, נכון, לא מוותרים להם, הם לא מרימים ידיים, הם משחקים חזק, משחקים קרוב, משחקים גם דרך אגב ספורטיבי, מלבד הפגיעה של הליכתי בזה שהוא קיבל, באירוע הראשון שהוא חטף צהוב. עודות ישראל ראש עומד להיכנס, אני מניח שהפועל תל אביב תוותר על אחד משני החלוצים שלו. לא, גם הפועל תל אביב תעבור לדעתי למערך של 4-2-3 או 4-3-2. לא, 4-1. זה לדעתי, אחד השחקנים, יכול להיות שאחד הקשרים הדפנסיביים יצא ומשחקו עם דפנסיביים. ישראל ראש לצידו של אורל גני. כן. עמית מלכה יהיה זה שיפנה את מקומו, שחקן כנף. בינתיים אגייב, יש את ניר לקס, והם מתחילים את ההתקפה הזו מחדש. זלקה. טוב, היה שמח כאן בדקה 31. מזכיר, אדום לאדי גוטליב מהפועל תל אביב. ירושלמי על
נזכור גם לכרטיס הצהוב שקיבל הסיגומה בעקבות אותה תקרית עם מדי גוטליב. יש תמיד מעשה וסיבה. הירש, יש נגיעת יד, אומר פריד. זה החילוף של הפועל תל אביב, לפני את מקומו עמית מלכה. והירש עובר, מלכה יוצא, והירש עובר ימינה, גיא ושמאל, וחלוץ אחד. אגב, כן, כן, זה טעות שאני... בואו נדבר על זה בינתיים, למה בידי מוציא את הפועל חדרה קדימה, זה למרכז! וההזדמנות הזו של הפועל תל אביב, אז העבירה השנייה שייחסנו אותה... לחתיב זה ירושלמי. זה אילון ירושלמי, סגרנו את הפינה הזו. טעות שלנו, קדימה. סגרנו את העניין הזה וממשיכים קדימה, אז אלי חתיב פעם אחת רק כיסח. אתה יודע מה, בכל מקרה, שיזהר מהעבירה השנייה שלו, זה הכול. הוא פוטנציאל האדום בכל מקרה. אבל אלי חטיב ביצע עבירה אחת ששבה כרטיס צהוב. ואילון ירושלמי שהיה מגיע לו צהוב בעצמו יצא בזול. יצא בלס. טוב, יגאל, כשהייתה שם כל המאומה לפני שנשלף האדום לגוטליב, היה שמח ליד הספסלים. כן, כן, אתה יודע, ניסו אביטן ישר ידע מה הולך לקרות, הוא קרא את אילון ירושלמי שגם היה מוערב, הוא יצא, אם שמתם לב, מחוץ לחר הדשא, כדי לשמור עליו מעיניו של יגאל פריד, ואכן האירוע הזה עבר, עצבים גדולים בספסל של הפועל תל אביב, קובי רפואה ממש בצעקות לכיוון ישראל ראש, קדימה, ייכנס כבר להתכון... תעלג לחילוף, למה לוקח כל כך הרבה זמן, קורא אליו את הגיא בצעקות, תתחיל לשחק, עוד שנייה אני מעיף אותך החוצה, עידן כהן הוא צועק לעברו, קיבלת הזדמנות מה אתה עושה? אדי גוטליב יורד לחדר ההלבשה עם כללות, מנסים להרגיע אותו גם לעבר השופט הרביעי, בוא נראה אם זה יהיה קשור בדוח. כן, אחרי המקלחת הוא יהיה הרבה יותר רגוע. מה, יש לו טענות לגבי האדום? האדום הוא מטר אחד הוא נוגר בשחקן, אני חושב שהטענות שלו משה לגבי מאבק עם גומה? כן, כן, כן. מה הקשר בלו? הנה, העבירה הזו של ירושלמי, הפעם הוא מקבל צהוב. ירושלמי היה מקבל צהוב מקודם, זה היה מגוע. תשמע, משחק מתחמם, משחק מאוד אגרסיבי, אמנם לא ברוטלי, משחק אגרסיבי לגיטימי, אבל בכל מקרה יש כאן עבירות, והשופט נותן את הצהובים בצורה נכונה וטובה. מציע לשתי הקבוצות להירגע ולהתחיל להתרכז בכדורגל, בטח ובטח חדרה, שעכשיו עם יתרון מספרי, צריכים להיות שקטים יותר ולשחק כדורגל ולנסות לנצח את המשחק הזה, הפועל פחות שחקן. אני חושב שהפועל חדרה לא יכולים לבוא בטענות ליגאל פריד, כי יגאל פריד היום גם הקל עם מה. טעויות היו גם לטובתה של הפועל חדרה, אז הם צריכים לומר תודה שכך זה יצא עד עכשיו. בואו נקרא את השחקן המסיים במשחק הזה, למה שעושים עבורכם מדפוט. שופט, תפרוש! במנור המבטחים, כן? יש שם קרן פנסיה? תהיו בטוחים במנור המבטחים. סדרת המוגזמים של בלק, עם תוספות שלא נגמרות. בלק, אל תתאפק. כמו בביטוח הרכב, גם בהלוואות פשוט להשוות. מובי, משווים וחוסכים. טוב, הפועל ראשון מובילה לנצרת עילית 1-0, ג'ורג' אנוסיס כובש. היציאה הזו של ינקו קצת מסוכנת, אבל הגיע בראש. איזה ראש יש לינקו? שמע, אבל הוא... ובואו נראה את הגייב, לא עובר את הבבי. היום שוער צריך גם להיות כאילו כמו בלם שלישי ולקרוא את המהלכים, וינקו קרא את המהלך טוב, הכדור היה ארוך מ-40-50 מטר, הוא קלט את זה נכון ויצא בתזמון נכון ומנע פה מצב להפקעה. נכון בנכלית מספרית, אבל
המערך שלהם הוא טוב, הוא מרפא שחקני הגנה ושלושה שחקנים קדימה, זה עושה איזה איזון מסוים במרכז ולא מרגישים את החיסרון המספרי. יוסמן עולה מיהרון, עלי חטיב. כל חדרה לא מספיק מדויקת. מהפועל תל אביב, עידן כהן מוסר את זה להירש. הירש למרכז, יש שם את מוניץ', אבל זה מגיע לג'ידה. מנסה להפתיע, יש שם שוב נבדל. נתפסת פעם אחר פעם. גם סלים ממש וגם גיא כהן צריכים לתת עזרה קצת יותר לאסי גומה. ובאירק טרביץ' מחפש כל הזמן, אתה יודע, להתגנב, לעבור מאחור, משחק הקשר אחורי. אבל הוא עושה את ה-50-50, עולה למעלה. אליאס. שם עם כדור החוץ, שם אותו אצל גומה, חטיב מחזיר לגומה, גומה עכשיו מכניס כדור טוב מאוד לביירק טרביץ', הצלה גדולה, והנה מגיע שם אורל דגני ומונע את כדור תשר של חדרה, אולי עכשיו זה יגיע, ההזדמנות של חטיב שבועט את זה בפוטבול, הוא היה מקבל עכשיו בונוס. כן, הוא היה צריך לבנות כמו שהוא בעד במשחק הקודם, כן, והכדור ישב בחיבורים. אבל תראה איזה מהלך יפה, תראה איזה תנועה חכמה של גומה בין שני הבלמים. ביירק טרביץ' שהיה מוסר כדור רוחב, זה היה 1-0. כן, אבל מסירה מצוינת, כניסה נכונה, ואתה אומר, מסירת רוחב, אבל ברגע שאתה רואה את השער, רואה את השוער, מטבע הדברים אתה גם בועט לשער, ודרך אגב גם עצירה טובה של יעקב. כן, יעקב בעצירה נהדרת, העזרה של גני, ועכשיו אג'י דן לוקח את הכדור. אנחנו מתקרבים לסיום המחצית הראשונה. יאללה בבידי, הנה מעלה את זה שם למרכז, וזה 1-0 גומה. זה לא גומה, זה גיא כהן שעמד במקום הנכון, וחדרה בדקה 44 מנצלת טעות של ינקו, כובשת, חוגגת, עולה ל-1-0, בורחת קצת לקטמון, מרגישה קצת אולי הרבה. מרגישה אולי את הפועל ראשון שמובילה כרגע, אבל זה שער כל כך יקר של גיא כהן שעושה את זה בפעם החמישית העונה. אבל תראה איזה מיקום נכון של גיא כהן, אני לא יודע, אולי היה פה איזה נבדל קטן, אולי, אני לא בטוח. כן, תשמע, קודם כל טעות במיקום, אחת, זה לא ינקו שטעה, זה הכדור הזה עובר שם מעל ישראל ראש, הוא לא מגיע אליו. גם ישראל ראש וגם עידן כהן לא עמדו נכון, ולכן גם השער הזה, הופקע. אגב, אבל גם ינקו לא עמד שם ממש במקום. קשה, אבל רק קשה לצאת לכדור כזה, כי הכדור הזה בין ה-11 מטר לבין השוער, כדור רוחב חזק, שעומדים שחקנים גם, בפינה הקרובה, גם בפינה החוקה. הטעות של ישראל ראש, מוליץ' בועט גבוה. אז שגם עומדים בפינה הקרובה, גם בפינה החוקה, לשוער קשה מאוד לקבל החלטה, לכן הוא עמד בשער, אבל הסגירה הייתה צריכה להיות של עידן כהן, סגירה אלכסונית, ולראות את השחקן שמגיע מאחור. אבל מה זה מעניין אותנו? אנחנו רוצים לראות שערים, רוצים לראות... מה זה מעניין את גיא כהן? כן, ואנחנו הפועל תל אביב, עלו ליגה, אז אין לנו פה עניין לעשות איזה משהו. חדרה, אתה אומר, ברוכים, אם הם מנצחים את המשחק הזה, הם יכולים... שמע, אין נבדל, זה שער... רגע, רגע. אין נבדל, אין נבדל. נכון, אין נבדל, שער חוקי לחלוטין.
הפועל תל אביב, נזכיר, בעשרה שחקנים מאז שבדקה ה-31 הורחק אלי גוטליב בעקבות נגיחה באסי גומה ללא כדור. אבל אתה מבין את החוסר הערות של השחקנים? תן שלוש דקות שתוספת זמן. בדקות כאלה להשאיר את הקבוצה עם 10 שחקנים, ואתה משחק עם קבוצה שבהחלט יכולה גם לנצח אותך עם 11 שחקנים, אז למה לתת יתרון? שאלה טובה. אלי גוטליב חושב עכשיו במקלחת על התשובה. זו יכולה להיות ההזדמנות של הפועל תל אביב. רילקס, בואו את זה לחוץ, ואתם מוזמנים לבחור שוב בשחקן המצטיין כאן הערב במושבה. יש לנו פרסים מתנת. ברויל קינג, המלך של הגרילים, איכות ללא פשרות, להשיג בסניפי המסרגז. פקטורי 54, דיוטי פרי, נמל התעופה בן גוריון, חנות ללא מע"מ. קנו בטוח יותר בכל העולם ובישראל, עם פייפל, תתחדשו. דקה אחת מהתוספת, מאחורינו. גם הפועל תל אביב וגם הפועל חדרה שמובילה כאן, שתיהן אמרנו לא במשחק טוב, אבל זה משחק מאוד קצבי, משחק קשוח, משחק שלא נח לרגע. כן, אומנם אין הרבה אירועים ליד שני השערים, אבל אני מסכים איתך, משחק קצבי, משחק חזק. אנחנו דיברנו על זה בפתיחת המחצית הראשונה, שהשחקנים לוחצים גם של הפועל תל אביב וגם של חדרה, ואמרנו שכל הדקות יעברו אז המשחק יהיה פחות טקטי ונראה מצבים, וזה מה שקורה עד עכשיו. דן כהן, הירש. די כהן כובש השער, נסה לעבור את פרסמן ולא מצליח. זה כדור חופשי להפועל תל אביב, ניר לקס ממהר. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של תוספת הזמן. עוד מעט נראה כתבה מקסימה מופיר חיים, בנו היקר והמיוחד. כהן, אין נבדל של הסיגומה. תראו את ינקו שהחליט לצאת ועשה נכון, אימר כאן על יציאה, ועשה נכון. הוא עשה נכון, וגומה לא ראה שיאנקו יצא, אבל בכל מקרה הכדור לא צריך לברוח לגומה כל כך הרבה, הוא היה צריך לשמור על הכדור קרוב אליו לרגליים, ואז הוא בהחלט הוא יכול להגיע מול גומה ולעשות את השער השני. ממש. אליאס עם כדור החוץ, גם נשמע את השריקה של יגאל פריד לסיום המחצית הראשונה. הפועל חדרה אחת, הפועל תל אביב 0. גיא כהן דקה 44, כשהפועל תל אביב בעשרה שחקנים מאז הדקה 31, מאז ההרחקה של אדי גוטליב בכרטיס אדום. הפועל תל אביב, אתה יודע, אם שחקן אחד או שניים לא עומד נכון במערך, ואנחנו רואים גם את הירש משחק בתפקיד הלא טבעי שלו לרדוף אחרי מגן, זה לא פשוט, ולכן גם שמוליץ', גם אגייב, גם הירש לא נמצאים בעמדות שלהם, אז השחקנים שמגיעים מאחור של חדרה יכולים למצוא את עצמם במצבים נוחים ליד השער. כן, הפועל חדרה כבר דיברנו, אחת משתי קבוצות החוץ הטובות בליגה, הפועל תל אביב היא הקבוצה שמסיימת עם מאזן טוב יותר, יצאנו דרך עם המחצית השנייה. תשעה ניצחונות בחוץ העונה להפועל חדרה, 5 תוצאות תיקו והפסד בודד, ניצחה את כל 3 משחקי החוץ האחרונים שלה ולא ספגה בהם, ניצחה את קטמון 1-0, את כפר סבא 2-0 ואת מרמורק 1-0. 13 משחקי חוץ ללא הפסד, אז ההפסד אצל נצרת עילית במחזור השלישי. נתון מאוד מרשים של הפועל חדרה, שעכשיו ממהלת ההתקפה המתפרצת הזו. חיפוי טוב של הפועל תל אביב והמגן הימני עידן כהן. אבל תראה, לדעתי עושים נכון שחקני חדרה, נותנים בשליש המגרש לתת להפועל תל אביב לצאת, לשלוח שחקנים קדימה, מטבע הדברים, הפועל תל אביב גם עם שחקן חסר, ישלחו כדורים קדימה, ואז עם חטיפת כדור נכונה, יציאה מהירה להתקפה מתפרצת, זה יכול להביך את הפועל תל אביב. יש פה של
שעבר היציע של אוהדי הפועל תל אביב, היציע המזרחי כאן במושבה היה מלא היום, מלא במרכזו בעיקר. ממש חופשי. שקשה להשתלט עליו, קשה חושב לעצמו קובי רפואה המשחק הזה. תל אביב סגרה היום את השער ה-18 העונה, שער שלישי שהיא סופגת ב-12 משחקי הליגה האחרונים. סגרה גם בניצחון 3-1 על רמת השרון ומחזור ה-30 פועל פתח תקווה. זהו שחר הירש, קליק בין כדור לקטרביץ', יש השער גיא כהן, הסיגום המחכה למעלה ומבקש את הכדור אליו. זה כדור חופשי, עבירה להליכתית. ברגע האחרון ערב ב-9 שידור ישיר הפועל חיפה ביתר ירושלים, שרודפת אחרי הפועל באר שבע שהביסה את פועל מכבי נתניה. שידור ישיר ב-5 ספורט. גייב, כדור טוב למוליץ', חדרה מסתגרת כמו שצריך. עד כאן מצב של הפועל תל אביב. כן, אבל אנחנו רואים יוזמה של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב מתחילה לתוך את החצי השני, למרות נחיתות המספרית שלה, היא מגיעה למצבים, היא נסעה ליצור מצבים, מה שחדרה עושה יותר מסתגר. גייב עם כדור הקרן. שוב הגייב, פועל תל אביב פתחה קצת יותר טוב את המחצית השנייה מאשר סיימה את המחצית הראשונה. פתחה טוב, אני מסכים איתך, אבל חדרה גם עושה נכון שהיא מצופפת עם הרבה שחקנים. הפועל תל אביב לא יהיה לה את כל הכוח שבעולם לתקוף לאורך כל 45 דקות של החצי השני, ולכן אם חדרה ידעו להתכונן נכון וידעו לצאת להתקפות מתפרצות נכונות, הם יכולים גם להפקיע את השער השני. מי שמצטרף אלינו, הפועל תל אביב ב10 שחקנים מאז הדקה ה-31, שאדי גוטליב מורחק בכרטיס אדום על נגיחה באסי גומה. זלקה בבה מחזיר לג'ידה, יש לא יגיע לכדור הזה זלקה, זה היה הבבה שהקדים אותו וזהו זלקה, וכדור לא טוב של הבבה. זו ההזדמנות, הצלה גדולה של אוסטין אג'ידה, זה הכדור חכם, זו ההזדמנות של אמיר אגייב, ואג'ידה יוצא עד לשם ולא מוותר. תשמע, הוא לקח כדור של 100% גול מאגייב. איזה אינסטינקט. תגובה מצוינת. היו לו כמה פלופים העונה, אבל זאת הצלה גדולה, המסירה החכמה הזו של שחר הירש. גייב היה צריך להשוות. תשמע, גייב עשה, נכנס נכון בעט למסגרת, אבל ג'ידי עמד נכון וסגר נכון, וכאן הוא יצא לעשות לחץ על מוליץ' ולא לאפשר לו להגיע למסירה.
מסירה טובה לשער, מהלך טוב של הפועל דהיר, אבל הצירה מצוינת של ג'יבר. עומרי שקט מעלה את הפועל ראשון ליתרון 2-0. כדור עונשין ב-11 מטרים במחצית השנייה, בדקה 48. למה לא נראה שהפועל תהיה משחקת עם שחקן פחות, הפועל תהיה לוחצת לגמרי, מגיע למצב במניעה טוב את הכדור, דייב יגיע לכדור הזה בשארית כוחותיו, מצליח לעשות את הדריבל הנהדר, הנה כדור הרוחב, זה היה יותר מדי רוחב, אבל צריך להכניס אותו קצת יותר למרכז, קצת יותר למרכז, זה היה הרבה הרבה יותר טוב, אבל הפועל תהיה לוחץ, זה גוטליב המורחק, הוא לא התקלח לדעתי. אז הפועל תל אביב לוחצת, אבל אתה יודע, אם הפועל תל אביב לא תבקיע שער מהיר, כאן זה חייב להיות קו צהוב למוליץ'. הוא יקבל אותו. תמיד דיברנו על קבוצה שהיא מסומנת לעלייה, נכון שהיא בכל שנה כמעט נמצאת בפלייאוף העליון, אבל הסיומת שלה פחות טובה, ואולי יגיע הזמן, אולי שהקבוצה הזאת תעשה איזה שינוי על מנת באמת לעבוד איזה פקטור לעלייה. אולי בשנה הבאה. תמיד יש את העונה הבאה. ממש, בואי טוב, וואלה, שער, הזדמנות מעניינת. ניסיון ראשון הערב של שרי ממש. ביתה יפה, ניסיון טוב. זו התקפה היחידה של חדרה. אחרי מספר דקות שהפועל תל אביב לחצה, הפועל תל אביב הגיע למצבים. חדרה השכילה קצת לצאת קדימה, ביתה לשער של ממש. ביתה חזקה, אבל לא מספיק מדויקת על מנת להבקיע שער. שלושה שערים קבע שעונה שרי ממש. יגאל, ספר לנו מה שלומו של ניסו אביטן. קודם כל, ניסו אביטן מאוד לחוץ, לבקש מהשחקנים שלו להירגע. ראינו בסוף המחצית הרבה מאוד עבירות קשות של שחקני חדרה, מסביר להם שיגאל פריד עשוי לעשות איזשהו חשבונאות בו, אז מזהיר את השחקנים שלו, נהיה מהתקפה. רגע, ואולי נהיה, לא, אורל דגני, דואג שלא נהיה, אם אתה יכול להמשיך. כן, אז מבקש משחקני ההגנה שלו לא לכדרר בחלק האחורי ולהעביר את הכדור, כי ראינו קודם לכן כמה מסוכנת ההתקפה של הפועל תל אביב, כמובן שמותקנים גם בתוצאות מהמגרשים האחרים, רוצים מאוד לסיים את המשחק הזה פה עם השלוש נקודות. תודה, יגאל. מה שזלקה לבבה. הירש. שלמי, אבא בידי, חטיב, הוא מחפש את גומה, מוצא את אבא בידי, ומוסר ללודית ישר לידיים של ינקו. בני שחר יש, עובר יום, שיר מאחור את ביירק טרביץ', מוצא את הגייב, אגב, די לבדו בהתקפה הזו, אבל הוא בועט מעל השער, וזאת תהיה קרן. הצירה של אג'ידה שהרים יד, אג'ידה אמרנו, שוער דל במדים, ותראו איך הוא שם יד. אם הוא לא נוגע, זה שער. כן, כן, בעיטה אדירה של הגייב. בעיטה אדירה והצירה מצוינת של אג'ידה, אבל אתה יודע, תמיד אומרים, כמה שיותר שחקנים בחלק הקדמי, זה יכול להיות שערים, אתה רואה גם עם שחקן פחות, ושחקן אחד בודד בחלק הקדמי כמו הגייב שמגיע, מקבל את הכדור בצורה טובה, מכדרר פנימה בועט, ואם אג'ידה לא במיקום נכון, זה אחת אחת. זאת תהיה קרן שיקח אמיר הגייב, מי שחתום על הניסיון האחרון של הפועל תל אביב. הנה הכדור שלו עולה. טל כהן. אג'ידה יוצא ואג'ידה לוקח. יש לו נוכחות מדהימה בתוך הרחבה. מי התעסק איתו, תגיד? מי התעסק איתו, מיקו? עכשיו תשמע רגע.
הוא עד עכשיו מחזיק את חדרה במשחק. שמע, הפועל מגיע למצבים, הוא עוצר את הכדורים האלה. שמע, שתי הצלות גדולות במחצית השנייה, ושתיהן מול אמיר אגייב. אגייב במצבים קורצים לשער, לא איזה חצי מצב, בעיתות לשער שיכולות בהחלט להסתיים בשער, אבל עבודת שוערות מצוינת שלי. 97 דקות, עדיין 1-0. דקה 44, גיא כהן, בשוק של גיאלה בבידי. מוליץ'. חדרה מנסה עכשיו להפתיע ומתפרצת. הוא שמצא אל ראש, מצוין לאגייב, זה יכול להיות השוויון. אגייב לא הצליח להשתלט. לא עד הסוף. ממש. רק תרביש. מה, לבבידי הזה הבלם של חדרה? אני מתרשם אלו טובה. אטלט, סוגר נכון, מניע את הכדור בצורה טובה. חלק חשוב בחלק האחורי של חדרה, עושה עבודה מצוינת. ירושלמי טיפת הכדור של פירסמן, מוליץ' מלפניו, הירש מחזיר לפירסמן, יש לו ספרינט מצוין למרווין פירסמן. פאול, עבירה, הייתה עבירה כאן, הדחיפה של הבלידי על פירסמן. יש כאן דחיפה, הוא דחף אותו מאחור, ולדעתי יש כאן עבירה, אתה פה... אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, סבסו את המילה שחקן, את בחירתכם. Powerful Man, Powerful Machines. המרוקי חדש, הפיקאפ חזק בקטגוריה. זמן פציעות? אך... MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. בואו, זה לא כזה מורכב. משכנתה לוקחים בבנק, וביטוח משכנתה עושים ב-IG. על מה יש לחשוב כאן בכלל? דקה 60. עדן דהן עומד להיכנס בהפועל חדרה. הירש ללאקס. הוא הבא לאיגל פריד בטענות על השריקה הזו לעבירה. לאיים במחצית השנייה. יגאל, חילוף בהפועל חדרה. כן, אז עדן דהן ייכנס במקומו של גיא כהן, בדיוק לאותה עמדה, ישחק בכנף, לבקש ממנו ניסו אביטן, אתה צריך להמשיך לרדת עם אגייב, לעזור לבא בידי באגף הזה. נספר על גיא כהן, מספרים בחדרה, לא היה אמור לפתוח היום בהרכב, ממש כמה שעות לפני המשחק, מחליט ניסו אביטן כן לפתוח איתו, והוא כובש בינתיים את השער. הלך לניסו אביטן קלאר? כן, יצא לו טוב, אם הוא נכון, יפקיע שער, אם זה שער ניצחון, יהיה חגיגה מבחינת חדרה. אז זוכה קינג בוכה. כן, וזה מה שיגאל אומר, שניסו אביטן ביקש מדהן לעשות לחץ, ואני חושב שהחילוף הזה הוא נכון, וצריך דם חדש, שחקנים יותר נמרצים שיש להם כוח לעשות את העבודה הזאת. ככל שדקות המשחק יחלפו, ככה הפועל תל אביב יפקירו את החלק האחורי שלהם, ילכו קדימה על מנת להפקיע שער, וחדרה יכולים לנצל את זה. דרך אגב, יש להם גם את קדוסי בספסל, שיכול להיכנס לרבע שעה האחרונה עם הניסיון שלו, יכול מאוד לעזור להם.
כהן, אגב, ניגש של הקהל של הפועל חדרה, מודה. אמרנו קרוב לאלף אוהדים הגיעו היום מחדרה. ישראל ראש. גני. אליאס. תלבים עכשיו יוצאת קדימה, הרסמן, יש לו ממש צריך להסתדר עם הלחץ עליו, אליאס מרוויח את הכדור הזה וכבר נותן לעידן כהן, הנה ההגבהה של כהן, זה ממש, זלקה, רומה, רומה נסגר על ידי ראש, ואליאס גם הפעם מגיע, יש עבירה. תופי טמטם של אוהדי הפועל חדרה, תופים שמטמטמים. איזה תופים גדולים, איזה רעש הם עושים. יש, לא הביאו הרבה קהל, אז עם התופים האלה, זה אתה יודע, עושה אווירה. שני המתופפים האלה פה עושים חור בראש. אז אומר, עושים אווירה טובה, שכאילו הרבה... לא מדויקת של ניר לקס. ראש. טוב של עידן כהן, אליאס, גייר. עדיין אמיר הגייר. שתי הזדמנויות נהדרות שלו במחצית הזו, מוליץ' משתחרר, אחת אחת! יופי של מהלך לאמיר הגייב, פייסל מוליץ' בדקה ה-64, משפה להפועל תל אביב, כובש בפעם השביעית העונה, אבל השחקן של הפועל תל אביב, אחראי לעבודת ההכנה, אמיר הגייב. מה, דיברנו על הגייב, אנחנו גם סימנו את הגייב כשחקן מרכזי של הפועל תל אביב, תראה את הגייב, לקבל את הכדור, נכנס בין ארבעה שחקנים של חדרה, מוסר, מרים את הראש בתוך הרחבה, זה לא פשוט, זה לא קל לעשות את הדברים האלה, מרים את הראש, מסירה טובה למוליץ', ומוליץ' בפקעת שחקנים, מרים את הראש, כמו חלוץ גדול, רועד לפינה הרחוקה, אחת אחת, למעשה חדרה הזמינו את העניין הזה, כי הפועל תל אביב לחצו, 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 חדרה היו חייבים לצאת קצת ולאזן את המשחק ולא לתת להפועל תל אביב להשתלט במשחק עם 10 שחקנים ולהפועל תל אביב שחקני הכרעה ואנחנו רואים את התוצאה. אז מוליץ' עם השער הזה נותן את החיבוק למי שמגיע לו חיבוק. דור חוגי עוד מעט ייכנס בהפועל תל אביב. כנראה נפצע, הוא לא יכול להמשיך במשחק. כנראה מתח את הארבע ראשים, ואז יש את החילוף הזה. חוגי חוגי עכשיו נכנס טרי, מהיר, עם הרבה מוטיבציה, נכנס גם במומנטום טוב שהפועל במשוות התוצאה. עיר שיוצא בחלק הטבעי, מכניסים את חוגי גם בחלק הטבעי, ולא מפקידת הרגל מהגז, רוצה לנצח את המשחק הזה. אולי נראה עכשיו את חדרה קצת מתעוררים ועושים יותר לחץ בחלק הקדמי. צריך לומר שקובי רפואה פתח את המחצית השנייה, העמיד את הקבוצה שלו מחדש על המגרש בנחיתות מספרית עם 9 שחקני שדה מאז ההרחקה של 4-2-3. אדי גולדליב. הוא עשה את זה בצורה נכונה, שני שחקנים במרכז המגרש ששומרים, לא שינה את המערך בחלק הקדמי, סליחה, בחלק האחורי עם 4 שחקני הגנה, בחלק הקדמי איביר שגה במוליץ' 3 קדימה, זה יצר איזה איזון מסוים, גם לכן גם לא ראינו שהפועל תל אביב עם פחות שחקן נראית פחות טוב.
ירושלמי. זלקה. בועט לשער. בועט, לא לשער. כן, בועט, אבל אתה יודע מה, אני הייתי מציע לשחקני חדרה להישאר עכשיו כאן בחלק המגרש של הפועל תל אביב, לא לאפשר לפועל תל אביב לצאת ולהשתלט, לסגת לאחור. חטפתם בשער שלכם, צאו קדימה. בואו נבדוק מה שלמה של שחר עיר, שיגאל. כן, אז הוא סובל ממתיחה בשרירך האחורי, הוא אומר פה לאנשי הצוות הרפואי, הרגשתי דקירה, אני לא מרגיש שזה קרע, אני חושב שמתיחה, אז הם מרוצים שהוציאו אותו בזמן. ראיתי את השמחה של אנשי הפועל תל אביב, ואומרים, הנה, ראיתם, הבטחנו שנהיה פה ספורטיבי, מן העבר השני, ניסו אביטן ואנשי הצוות של הפועל חדר, וכאן נחזיק לעודד את השחקנים להרים אותם, אומרים, יש לכם עוד הרבה זמן לשחק. גני שבועד את הכדור כמה שיותר רחוק. נזכיר בשני המתגשים הקודמים, אותה בו שתי הקבוצות. לא הייתה אחרה. 2-0. להפיל את אמיר הגייב במקום הזה, משם הוא יכול לבעוט לשער. כן, אבל עכשיו מתחיל הוויכוח. לקס, גני, הגייב. הפועל תל אביב מתקרבת למהפך. ג'ידה מסדר את החומה שלו 9 מטרים מהכדור. אתה יודע שהחום קובע 9 מטרים ל-15 סנטימטרים, או שצריך להסביר. זה חדש. לא, זה לא חדש, זה חשן. בחיים אין 9 מטרים, אתה עוד מוסיף 15 סנטימטרים. זה כמו הכותל של העיגולים, ששלושת העיגולים, שניים לא נראים במלואם על המגרש. יעני, שר לתוך החומה הזאת. אני יודע שהמגרש, המגרש מורכב משלושה עיגולים, אחד כולה אמצע, ושני עיגולים שהם מסביב לנקודת ה-11. אנחנו רואים רק את הקצה של העיגול מחוץ ל-16. זה בכדי להרחיק את השחקנים, לפחות 9 מטרים ו-15 סנטימטרים מנקודת הפנדל. אני אומר לך, בכנות פעם ראשונה אני שומע את ה-15, 15 סנטימטרים אחרי ה-9 מטרים, פעם ראשונה אני שומע. קח את זה, נכון? עכשיו הראה של עידן כהן. מי יקבל את הצהוב? עידן? לא, תופתע, כן. עידן מקבל אותו, חשבתי שהוא עומד לשלוף על סלים ממש. לא, לא, לא. הוא הלך לכיוונו של סלים ממש. די, טל. הוא הלך לכיוון המקום שבו בוצע העבירה. עבירה לעידן כהן, שש שבת זה. כך נראית הטבלה. 69 הפועל תל אביב, 4 נקודות בין הפועל חדרה להפועל ראשון. כאן אתה מאוד בפיגור אצל ביתר תל אביב עמלה. יש עוד משחק גם בין חדרה לראשון. יס. אגב, הפועל תל אביב יום 50, קטע בחוץ. אז הפועל ראשון בבית, אפילו בחוץ. נצרת נגיד בבית ביתר תל אביב עמלה, בחוץ לסיום. מבחינת חדרה תשחק בבית מול אחי נצרת ביום חמישי, ואז הפועל תל אביב, ואז קטמון בבית במחזור ה-34, הפועל ראשון בחוץ, עפולה בבית, קצת עירית בחוץ. דור חוגי רוצה את זה ומקבל, חותך דור חוגי, נבלה אליאס מגיע, זהו דהן, אליאס לוקח. Thank you.
מדויק להליכתי על הסכנים המסוכנים שיש להפועל חדרה להציע. לבבידי מצטרף, זה למרכז, אבל יאקו סוגר טוב לפני שזה מגיע לירושלים. תשמע, מהלך יפה של כדורגל, מסירה טובה של חטיב, אבל למה את הפס רוחב הזה? השוער הרגע רואה את המהלך הזה וסוגר את הרוחב, לתת צ'יפ מעל השוער ושני שחקנים שלך לבד מול השער, מול שער הרג. גני למוליץ', מוליץ' הגיע. גני בועט את זה, השוער כבר, השוער יצא, סוגר את הפינה הקרובה, תהיה חכם, תרים את הראש, הפס מוכב הזה, שוערים כבר מכירים את זה וסוגרים לפני שבכלל בועטים את הכדור. כן, אור אוסבין יחליף את ניר לאפס, גם הוא נפצע. פלוס שלישי באחרון של קובי רפואה. אבל השחקנים לא עומדים בלחץ, בקצב. שני של ניסו אביטן, לא משחק טוב של הסיגומה. כן, הסיגומה עבד, אמרנו, עבד הרבה, התריד את החלק האחורי של הפולטנט, תהיה אולי למצב אחד, אבל עשה עבודה טובה מה שקשור לחלק הטקטי ההגנתי. עכשיו קדוסי נכנס, יש לו איזה 15-14 דקות לשחק, זה שחקן שיודע להכריע, והעיבוד של ניסו אביטן, אני רוצה לנצח את המשחק הזה, אני לא מסתפק בתיקו, טוב מבחינתו. לא מסכים עם החילוף הזה, מי יודע מה? בסדר, אף שחקן לא מסכים. ומה החילוף הזה? שאלה מה אני... תשמע, אף שחקן לא מסכים עם החילופים האלה, אבל לכן יש מאמן שהוא רואה את מה שנעשה. ונכון שגומה, אתה יודע מה, אם נחשוב אולי בקטע יותר התקיפי ויותר זה שחדרה רוצים לצייר משחק, יכול להיות שגם גומה וגם קדוסי במגרש, זה היה מהווה יותר לחץ. מוליץ' משתחרר שם. עכשיו אגייב! למעלה! אז אם אני אסיים את המשפט הזה, אולי בצדק, אולי יכול להיות שגם גומה וגם קדוסי, בגלל שהפועל נכנסו מספרית שני שחקנים שיודעים להכריע משחק, כאן אנחנו בתגאב בניסיון להפקעת שער. הפועל תל אביב לא נוצחה ב-11 המשחקים האחרונים, אין לך 29 נקודות. המשחק האחרון היה להפועל עפולה, חזור ה-20. מודד ב-15 משחקים. פרסמן. עידן כהן, זה האגף שלו, וזה... לא, עכשיו מוציא התקפה מהירה. אופין אל-ג'ידה מוציא את זה. אבל לא מדויק. אני חטיב כמעט אורית קבע. פרס משאיר את זה למוליץ', אבל הבבה. תודה, פרסמן לידיעתנו משחק מגן, הוא נמצא פתאום בחלק הקדמי. כמו סוכן קטן. כן, הוא עוזב את האגף שלו, ונכנס פנימה ויוצר עוד שחקן שיכול להפקיע שער או להגיע למצב ההפקעה. זה ממש מחזיר לזלקה. דהן, חטיב. של אוסטבין. תודה טובה מאוד של עידן כהן.
אביב עם קדוסי של תפספס פועל חדרה ניסתה עשרה שערים משרדה לאסי גומה לפחות עד המחזור הבא קדוסי עם ארבעה שערים העונה עושה כדור מאוד לא מדויק הוא אומר לאוזלין, קבל מתנה הענקתם לנו פרחים בתחילת המשחק, מחזיר לך שלא תגיד מסתבר שם תופס בצדים ממש הוא צריך לקבל על זה צהוב עידן כהן צריך לקבל צהוב ויש לו צהוב הוא לא ייתן לו וזה שוב פנקסנות אתה תופס במכנסיים או בחוצה של שחקן זה צהוב זה צהוב זה משאיר את הפועל עם 9 שחקנים אבל זה האלה החוקים אני לא מבין את יגאל פריד באמת לא מצליח להבין אתה מכיר את המילה מה זאת התחשבות לא, מה זה התחשבות? מזכיר לך, שאלת מה, זה מה שהוא עשה. יש מילה יותר קצת, פנקסנות. נהל פנקס חשבונות קטן בכיס. הנה ההזדמנות. נגיחה הזו של הממה. איך הוא הגיע וליד מוליץ' להגיע לנגיחה זה לא פשוט. לגמרי לא פשוט. שוב הנגיחה של הבבא מהאדבעה הזו של אלי חטיב אוסטווין מרמלה הבשורות של הפועל קטמון לא טובות יוג'ין אנסה שכבש מול חדרה לפני שבוע מעלה את ביתר תל אביב רמלה ל-2-0 על הפועל קטמון. עוד כרטיס. עכשיו זהו זלקה. חדרה מאחור. של הפועל תל אביב רוצה לראות מהפך במושבה יש עוד זמן לעניין הזה 10 דקות קצת יותר עם תוספת זמן מוליץ' כדור קל מדי ללני אהרון זהו רוסבין שבועט לרשת החיצונית עם הרגל הפחות חזקה שלו, הוא שמאלי, בדרך כלל הוא פועל את השער רגל שמאל, העביר לרגל ימין בעיטה, היה קרוב, לא סיכן את השער, אבל היה קרוב, מהלך טוב של אור. מחצית שנייה עם 4 כדורים מאוד מסוכנים של הפועל תל אביב. של הפועל תל אביב, אתה אומר, לא של... של הפועל תל אביב בעשרה שחקנים, לא של הפועל חדרה ב-11. חטיב עודף, קרן להפועל חדרה, 81 דקות. יש הרגשה שהמשחק הזה לא יסתיים ב1-1. כך זה מרגיש, משה, גם לי. אלי חטיב ייקח את הכדור הזה. הנה ההגבהה למרכז. ינקו מצליח וינקו כבר שולח קדימה התקפה מתפרצת וכדור חוץ של הפועל תל אביב מורה פריד
איפה חוגי תגיד, מאז שנכנס? במגרש, אבל לא נכנס למשחק. עכשיו הוא בתוך הרחבה, מחכה. אוסטווין. מרסמן. זיר לאור אוסטווין. גני אומר לו, תן לי, אבל הוא מעדיף את ניסה על ראש. כל אחד והעדפות שלו. ניר הגייר. גני. דן כהן פנוי בצד הרחוק, זהו חוגי שיכול לבעוט, חשב שעידן כהן מצטרף, והנה עידן כהן מצטרף, קצת בירחו. זה לפנות לעצמו דרך, ממש עם עבירה, הוא יקבל צהוב. צהוב חמישי היום מהפועל חדרה. החילוף אחרון שנותר במשחק הזה, הפועל תל אביב ביצעה את שלושת החילופים, ניסו אביטן ביצעה שניים, אור אוסטווינד, יש לו את הראש של מוליץ' כמטרה, אוסטווינד, את האצבעות וכמה יעיל גני עדיף בעבירה כמה בטענות זה נחמד אבל אני אוהב את התשוקה של העריכתי כן, כל עוד זה בגדר הספורטיבי זה בסדר גם ולטף את הכדור ונשאיר אותו לעידן כהן הנה ההגבהה של כהן רצית את חוגי, לא? רציתי את חוגי אבל לא כאן רציתי את חוגי חג אבל לא, אחד חוגי חג חוגג אז אני ממש ירד בהפועל חדרה אורי לוז ייכנס מוכשר אורילוס כן, למעשה ניסו אביטן רוצה לנצות את הדקות האחרונות ללחיע את המשחק הוא גם את קדוס וגם את אילוס שחקנים את הכי התקפים שלו על מנת לנצח את המשחק כי הוא יודע שזו הזדמנות טובה אם הוא מנצח את הפועל תל אביב פה הפועל תל אביב תפגוש את הקבוצות האחרות שתעשה להם הרבה בעיות כי הפועל תל אביב, אנחנו רואים, זו קבוצה לא מוותרת, לא מסתפקת בזה שהיא עלתה ליגה, רוצה להמשיך את המומנטום שלה וזה טוב, ואנחנו נהנים מהדברים האלה וחדרה, יודע מה, אם לא תנצח את המשחק הזה, תוצאה תיקו מול הפועל תל אביב במשחק חוץ זה בסדר גמור חמש הדקות האחרונות יהיה כאן תוספת זמן של שלוש דקות לפחות שאלה הגדולה האם חדרה תחזור הביתה עם שלוש נקודות הפועל ראשון היום עושה צעד משמעותי איך אגב עלינו איבור אני בחרתי בראשון בואו ניתן לכם צ'אנס נוסף לבחור את השחקן המצטיין, יש לנו פרסים על זה. הייסנס נותן את החסות הרשמית של מונדיאל 2018. הייסנס. תשקיעו בעתיד של תל אביב. כוכבית 3306. נמאס לכם לממן סוכן? וואי, איזה שטויות. עברו ל-9 מיליון ותחסכו כסף בביטוח הרכב. ניסו הביטן יודע שהזמן שלו עוזל. למרות שעדיין יש פער בין חדרה להפועל ראשון לציון שהוא
כרגע נמצאת מעל קטמון, היא מובילה 2-0 בנצרת עילית, הפועל קטמון מפגרת 2-0 ברמלה, אצל ביתר תל אביב רמלה. עדיין המאבק על המקום השני, על הכרטיס השני, ליגת העל פתוח. כדורסי רודף, ינקו מרחיק את זה. רק טרביץ'. אם זה יסתיים ככה, רק זה בסך הכל 4 נקודות. כן. ינקו. חוץ לפועל חדרה. חטיב לדהן. תנועה טובה של דהן. איזה כדור גדול! ועכשיו סלקה מגיע ובועט את זה כל כך לא מדויק. מה זה לא מדויק? תשמע, עם הגוף למעלה, לאן אתה בועט? ותראה איזה מהלך יפה. הבבא כמובן. הבבא, תראה איזה מהלך יפה של דהן. דיברנו על דהן שהוא נכנס והוא יעשה לחץ קדימה ועשה את זה בצורה טובה. הוא ציר רוחב, אבל איזה בעיטה. אני עוד ראיתי בזווית העין את הבבא, אתה יודע, נותן ספרינט כי הוא הבין לאן ההתקפה הזו מתפתחת, אבל הבעיטה מאוד לא טובה. היה צריך לבוא יותר רגוע עם הגוף למטה ולבוא את הפינה החוקה, זה היה מסתיים בשער. מרגעים. הוא הזה מגיע עכשיו לאוסטווינד שיכול לעשות את ה-2-0 הכל הוא בועט את זה לחוץ. תשמע, אנחנו רואים משחק טוב, התקפה רודפת התקפה מצד אחד פה הבא בביתה וכמעט שער, מצד שני אורוצפלד בועט אבל בעט לא מספיק מדויק, אבל אנחנו רואים התקפות, כן, אבל אנחנו רואים התקפות לשני הצדדים וזה יפה וטוב, אבל אנחנו רוצים לראות את שערים. יש פה סטארט-אפ של קובי רפואה, ישחק עם 10 שחקנים. תשמע, באמת, אתה יודע מה, זה לא נראה שהם שחקן פחות. ממש לא נראה. חוגי לא בנבדל. יש יד ראש. כן, עכשיו זה זלקה שנפגע. יגאל פריד שורק. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-90. צ'אנס האחרון שלכם, לבחור את המצטיין להיום, סמסו את המילה שחקן. בחירתכם, פרסים מתנת. חודשיים מתנה בביטוח דירה, ביטוח ישיר, אירוע של פעם בארבע שנים, דורש מסך של פעם בחיים, סוני ברביה אולד, זה כל השוני. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54, ליווייס. דן כהן. תוספת הזמן כבר על האש, מכינים כאן את השלט. דן כהן, אוסטווינד, יודע לבעוט גם מהטווח הזה. כדור חד שלו, לא מדויק. אני רוצה את השער המטורף שלו אצל בני לוד. בעט מ-4 דונם. תראה, גם כפו זה לא מחק קטן, ביתה חזקה עוצמתית, אבל לא מדויקת. יד... כאן תוספת זמן של 3 דקות. פועל תל אביב מתקרבת למשחק 12 ללא הפסד. משחק שישי ללא הפסד של הפועל חדרה. תיקו שני ברציפות, אחר 4 ניצחונות רצופים. רגע, חדרה רוצה כאן משהו מקדוסי. קשה לעבור את ישראל ראש. נכונות של הפועל תל אביב. יום חמישי, חדרה תערך את אחי. אז קטמון בבית. בוא נחזור ל-34. לאחר מכן הפועל ראשון בחוץ. אפילו בבית. ונצרת עילית בחוץ. זה משחק עם אחי. נוח על הנייר, אני יודע, נוח על הנייר. אין משחקים נוחים בפלייאוף העליון. כן, אבל בוא נגיד זה בבית, אחרי משחק טוב של הפועל, ואחי למעשה סיימה את ההתמודדות שלה על הכרטיס לעלייה, התמודדות עצמה יותר לשנה הבאה. נכון שזה לא משחק פשוט, אבל על הכרטיס. 55 נקודות כרגע להפועל חדרה, 50-51 להפועל ראשון לציון. 4 נקודות מרחק, כמו שאמרת.
הפועל ראשון. מה, זה מעניין, כן, ועוד יש את המפגש, צריך להיות... ראש בראש. כן, מפגש ביניהם, זה מעניין מאוד. אליאס, לאוסטווינד, משאיר לפרסמן. גייב. הוא נשמע עוד לא מדויק. נסר לדהן במקום להגייב. והגייב רודף. עוד דקה. חדרה רוצה שער ניצחון, אלי חטיב, זה יהיה הצ'אנס האחרון של החדרתים. דן כהן מתייצב נכון, הוא לא רילוז. אלי, שחק פימה! אור, תשתחרר, תורידו! דהן. יש שם נבדל של אבבה. ומיד נשמע את השריקה האחרונה של ליגל פריד. פועל תל אביב אולי עם הניסיון האחרון שלה. וזה הכל, ליגל פריד מסיים את המשחק הזה. הפועל תל אביב בעשרה שחקנים, בשבעה בדקה ה-64 משער של פייסל בוליץ' אחרי 20 דקות אחרי שהפועל חדרה של ניסו אביטן נתן לי יתרון משער של גיא כהן, שתי נקודות יקרות שחומקות להפועל חדרה במאבק על הכרטיס השני ליגתה. תראה, תשמע, חדרה למעשה עברה משחק מאוד מאוד קשה נגד הפועל תל אביב בחוץ. 1-1 זה לא תוצאה רע לחדרה, 4 נקודות פור מראשון לציון.